היי חברים, אני גל, אבא לאדם החמוד, בן השנה, ונשוי ללימור באושר. כיום גר באוסטין, טקסס. האמת זה מאוד מוזר להגיד אוסטין, טקסס, כי עד לפני שנה ושבע גדלתי בתל אביב. התחלתי האמת כמאמן כושר אישי, הרבה מאוד שנים עסקתי במקצוע, ואחרי מספר שנים למדתי מנהל עסקים ומימון, כי לא רציתי למכור את השעה שלי. ואני זוכר שאת הדירה הראשונה שאני קניתי בגיל 26, ובגיל 30, כשמכרתי את הרווח מהדירה, גרם לי להבין שבסופו של דבר, בישראל, כדי להצליח, צריך להתעסק בנדלן. בגיל 30 עזבתי הכל, הצטרפתי לחברה בשם גינדי, כמנהל מחירות, ולמדתי קצת על התחום, אבל תמיד בער בי הרצון להיות יזם, לעשות נדלן בעצמי, ובמיוחד תחום הנדלן בארצות הברית, שתמיד איכשהו גירה אותי. אז לפני כשנתיים היה לנו אפשרות לי ולאשתי לעבור לארצות הברית, ולקחתי את זה בשתי ידיים. במשך חצי שנה למדתי על התחום, עשיתי כל מה שאני יכול כדי להבין בעצם לאן אני נכנס. ואז שהגעתי לאוסטין, טקסס, קיבלתי אלם. הכל היה יקר, למי שזוכר גם זה היה בתקופה של הקורונה, הריביות היו נמוכות, המחירים מטורפים, השוק היה במשהו שנקרא סלרס מרקט, זאת אומרת, המוכרים שמו את הנכסים במחירים הכי גבוהים וקיבלו את מה שהם רצו, ולא ידעתי מה לעשות. נפגשתי עם הרבה מאוד מתווכים ולא קרה כלום. ואז, לאחר משהו כמו שבועיים, לקחתי טיסה, אשתי פרגנה לי לשלושה שבועות בג'קסון בפלורידה, היה לי חבר שהתעסק שם בנדלן הרבה מאוד זמן, ואמרתי, טוב, בוא ננסה אולי שמה, שוק קצת שונה, מחירים קצת יותר נמוכים. והתחלתי לראות בתים, ראיתי עשרות של בתים עם הרבה מתווכים, שום דבר לא הסתדר לי, כולם רצו מחירים עזועים. ואז היה משהו ששינה קצת את התמונה. חבר של חבר היה חייב כסף, מהר, מזומן, והוא ביקש 75 אלף דולר על בית, שלפי הערכות שלי היה שווה 120 אלף דולר. וסגרנו את העסקה, מהר מאוד, תוך שבועיים העסקה נסגרה. לאחר מספר חודשים, עשיתי ריפייננס, הלכתי לבנק, והבנק העריך את הנכס על ידי שמאי שהוא שלח ב-174 אלף דולר. וזה שינה לי את כל החשיבה לגבי איך עושים נדלן בארצות הברית. ואז פיתחנו תחום שנקרא הולסלינג, שהמטרה של התחום זה לגשת ישירות למוכרים ולקנות מהם נכסים הרבה מתחת למחיר השוק, לקחת הלוואה, אוקיי? כנגד המחיר שהבנק מעריך אותו, להחזיר את הכסף חזרה, כשאנחנו עם אסף כסף בעסקה, בצורה אינסופית. אז אם זה מעניין אתכם ללמוד על זה, הצטרפו אלינו.